היום זה יום של ההילולה של רבנו ארי הקדוש. רבנו ארי הקדוש זה קודש קודשים, זה פחד פחדים. רבנו ארי הקדוש הגיע בהשגות שאפשר בדעת להבין את ההשגות שרבנו ארי הקדוש השיג. כל התורות של רבנו ארי הקדוש זה בסך הכל, אם אפשר להנמיך, כל התורות של רבנו ארי הקדוש זה בסך הכל 18 חודש שהוא לימד תורה את התלמיד שלו, רבי חיים ויטל אמרכו, 18 חודש, זה הכל. כל מה שיש לנו, פירושים, פלפולים, סודות של הקבלה, הכל זה ירד לעולם ב-18 חודש. הזוהר הקדוש זה ספר שכתב אותו רבי שמעון בר יוחאי, והחבריה, עשרה תלמידים של רבי שמעון בר יוחאי, אבל הזוהר הקדוש לא היה בנמצא. הזוהר הקדוש מצאו אותו רק לפני 600 שנים. רבנו רבי שמעון בר יוחאי היה לפני יותר מ-2000 שנים. ואת הזוהר, אנחנו לא מוצאים, רש"י לא מביא את הזוהר, הרמב״ם לא מביא את הזוהר, כל הראשונים לא מביאים את הזוהר. הזוהר זה נמצא רק בתקופה של הרמב״ן, רבי משה בן נחמן, לא היה את הזוהר. והזוהר ירד לעולם לפני 600 שנים, גילו אותו. ורבנו ארי הקדוש לקח את הזוהר ופירש וסידר אותו והוריד את הסודות של הזוהר בצורה הנכונה והטובה ביותר שיהיה לבני אדם להבין. יש סיפור איך מצאו את הזוהר הקדוש, זה פחד פחדים. מסופר שהיה יום שישי אחד שהיה איזה אדם פשוט שהלך לקנות גבינה. ומתי שהוא הלך לקנות גבינה, המוכר היה שם את הגבינה על איזה נייר ומקבל את הגבינה ומושוקל. אותו אדם הגיע לבית, פתח את הנייר, הוא רואה שכתוב שם כל מיני דברים בלשון הקודש. הלך לרב ואמר לו, מה זה? הרב אמר לו, מאיפה הבאת את זה? אמר לו, מהחנות של הגבינה, שם קניתי גבינה ושמו לי את הניירות האלו. רץ הרב, קנה את כל הניירות, וזה הזוהר הקדוש. וכך רבי שמעון בר יוחאי, התורה שלו יצאה לעולם, ורבנו ארי הקדוש זיכך את זה ותיאר את זה וסידר את זה להבנה של השכל שלנו, של העולם הזה, לקרב את הגאולה ולקרב כמה דברים, עזר רבי שבחין, כל מה שעושים בליל שבת, כל הדברים האלה זה דברים שארי הקדוש לימד אותנו, כל הקבלת שבת זה רבנו ארי הקדוש. כמה יסודות גדולים שאנחנו חיים אותם ולא יודעים שזה הקו והדברים שרבנו ארי הקדוש סידר וייסד את זה בעם ישראל. רבי שמעון בר יוחאי. עכשיו נראה, היום זה ה' באב וחודש אב זה חודש החמישי. ה' באב זה חמש, ה' באב, חודש החמישי זה חודש אב. נסתכל על רבי שמעון בר יוחאי, מתי יוצא ההילולה של רבי שמעון בר יוחאי? בהוד שבהוד. מה זה הוד? הוד זה שבוע חמישי וביום החמישי, ההוד שבהוד. אז רבי שמעון בר יוחאי ל"ג בעומר יוצא בהוד שבהוד, על פי הספירות, שזה שבוע חמישי לספירה ויום חמישי של הספירה. בשבוע יום חמישי. ורבי שמעון בר ארי הקדוש גם כן, ה' בחודש, ה' באב, וגם חודש אב זה חודש החמישי, הוד שבהוד ובהוד שבהוד. ידוע שביום ההילולה של הצדיק, מה קורה ביום ההילולה? בשמיים כל הצדיקים עומדים, והבית דין של השמיים גם כן עומדים, והולכים ועושים משפט לצדיק. כמה תורה למדו בשנה הזאת מהתורה שלך, כמה מצוות עשו בכוח שלך. ואם הרבה למדו תורה והרבה קדושה, מעלים את הצדיק בעוד דרגה. ואם חס ושלום הילדים שלו או התלמידים שלו עשו דברים לא טובים, אז מורידים את הצדיק דרגה. וכל שנה רבנו ארי הקדוש עולה ועולה ועולה עם כל הדברים שרבנו ארי הקדוש עולה לדרגות גבוהות ביותר. וברוך השם היום, השנה, פה בבית הזה, מדברים על רבנו ארי הקדוש ומרימים אותו עוד דרגות, והוא משפיע עלינו משמיים כוח של עוד ישועה.